ערב טוב לכולם. היום נדבר גם על פרשת יתרו, גם על פרשת משפטים. ננסה להספיק כמה שיותר. אתם יודעים, פרשת יתרו, פרשת מתן תורה, עשרת הדיברות, משה רבנו יורד אחרי 120 יום בהר סיני, 40 יום ראשונים הוא ירד ב-17 בתמוז, ראה את חטא העגל, הלך חזרה ב-י"ח בתמוז, מאז הוא נשאר 80 יום בהר סיני, ירד ביום כיפור. זה מה שנאמר, כי ביום הזה יכפר השם עליכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו, יום סליחת אבון. סלחתי כדבריך, כל הפסוקים היפים האלו ששמענו של סליחה ומחילה. הקדוש ברוך הוא אמר שהיום הזה יישאר יום מחילה לדורי דורות. עד היום, יום כיפור, יום סליחה וחפרה, כן? מה ההבדל בין סליחה לחפרה? סליחה זה שהאדם אומר לחברו, סלחתי לך. חפרה, תחזיר את הכסף. 10 שנים הוא מחזיק לך כסף, גנב ממך כסף. הוא אומר, סליחה, ציירתי אותך, לא נעים לי, איך עשיתי כזה דבר. אתה אומר, לא, אין בעיה, אני סולח. מה החפרה? צריך להחזיר את המצב לקדמותו, תחזיר את הכסף. אדם חוזר בתשובה. ברגע אחת הוא מבקש מהשם סליחה, תמחל לי, או שסלח או שלא. אם השם החליט שזה, שהוא מבקש סליחה מעמקי הלב, השם מוכן לסלוח. אבל עדיין יש את כל התהליך של החפרה, חפרת עוונות, ייסורים, צרות, בעיות, הפסדי ממון, עוגמת נפש. מה אתם חושבים כל זה? זה ניקיון, זה נקרא חפרה, שמנקים אותך מכל מה שאתה חייב, כן? אז כל התהליך הוא ארוך מאוד. הסליחה יכולה להיות יום אחד, החפרה יכול להיות 500 שנה. יכול להיות כמה פעמים, תחזור בגלגולים. האחים של יוסף זרקו אותו לבור, מחל להם, אמר להם, מה, תחת אלוקים אנוכי, מה? הקדוש ברוך הוא, אתם חשבתם לרע, והשם חשב לטובה. זאת אומרת, לא הקפיד עליהם, סלח להם, לא הניש אותם, להפך, הוא נתן להם מתנות, חליפות והכל, והם חזרו בגלגול 1,300 שנה אחרי, ושחטו אותם הרומאים בשיא האכזריות. זה 10 הרוגי מלכות. מי אלה? האחים של יוסף. זה החפרה. סליחה הייתה. חפרה זה עניין אחר, לא לטעות, זה הרבה טועים. חושבים שאם השם סלח, אמר סלחתי, אז נמחל. עד היום סובלים מחטא העגל. אחרי שמשה שבר את הלוחות בגלל חטא העגל, ירדה שכחה לעולם. לפני זה אדם אז לומד משהו, אף פעם הוא לא שוכח אותו. פעם אחת קראת, זהו, זה כמו מחשב. נכנסת בפנים, לחצת סייב, זה לא נמחק, זה בפנים. אחרי נשברו הלוחות, ירדה שכחה לעולם. אז אנחנו רואים פה, בכלל, איך שזה מתחיל, הפרשה מתחילה ככה. וישמע יתרו. למה קוראים לפרשה פרשת יתרו? אחרי האפיפיור לשעבר אדון יתרו. 7 שמות היה לו. כן, ראואל, יתר, כל מיני שמות היה לו בגמרא מביאים. אני תמיד אומר, זה באמת פלא פלאים. תחשבו עכשיו, נגיד, הבן של הרב עובדיה, נגיד שיש לו בן רווק, ועכשיו מחפש שידוך. אז אומרים לו, תשמע, יש לנו בשבילך יופי של שידוך. מה? הבת של האפיפיור באיטליה, ברומא, יפה יפיה, קוראים לה קריסטין, היא רוצה עכשיו להתחתן איתך. האפיפיור רוצה שתלך לוותיקן, תיפגש איתו, ויש לו גם כמה תנאים, אם תעמוד בתנאים שלו, הוא מוכן שתתחתן עם קריסטין. אז הבן של הרב עובדיה נסע לוותיקן, סתם, זה משל, כן? לא להתבלבל. זה רק משל. נסע לוותיקן, ופתאום יצא אליו האפיפיור עם הכיפה האדומה שלו, ואמר לו, תשמע, אני מוכן לתת לך את קריסטין, ביתי לאישה, בתנאי אחד, שהבן הראשון שיוולד לכם, אתם נותנים לי אותו לעבודה זרה, לוותיקן, שיהיה פה כומר. כל שאר הילדים, קח אותם לבני ברק, לירושלים, לישיבה, אין בעיה. את הראשון, אתה נותן לי לעבודה זרה. אז הבן של הרב עובדיה חשב, הוא אומר, יאללה, בסדר, דיל.
לחץ לו את היד, זה היה סיפור. זה נשמע לכם סיפור בהיגיון ומציאותי? אם היו אומרים לכם שימו על זה כסף שדבר כזה יכול לקרות, מי מכם היה שם על זה פרוטה אחת? אף אחד לא היה מאמין, נכון? זה בדיוק מה שהיה משה רבנו. משה רבנו מדבר עם השם, נגלה אליו בבוש, עומד להציל את עם ישראל, הוא לא רצה לינוק מחלב של גויה, שהפה שעתיד לדבר עם הקדוש ברוך הוא ינוק חלב של גויה. הוא הולך למדיין, גויים, יתרו כהן מדיין, כל העבודה זרה שבעולם הוא בקי, אפיפיור של הדור, מלמד סמינרים לעבודה זרה, הוא רואה איזה אחת גויה עומדת ליד הבאר, עוזר לה, היא חוזרת הביתה, האפיפיור אומר לה, מאמא, למה השארת אותו? תביא אותו לארוחה. אז רצה מהר, אבא שלי הזמין אותך לארוחה. נכנס לוותיקה, יושב אצל יתרו, הביא לו קצת חזיר, זברברים, לא יודע מה הוא הגיש לו בדיוק. עכשיו הוא יושב שם, סוגרים עסקה על הבת שלו, ציפורה. ומה בסוף? עושה לו הסכם שהבן הראשון יהיה לעבודה זרה ומשה הסכים. איך יכול להיות? אז התשובה היא, קודם כל, עוד לא היה יהדות. עוד לא ניתנה התורה. זה דבר ראשון. אז באמת, עיקר הגיור היה שאדם אומר, אני רוצה להצטרף לעם ישראל ולהאמין בהשם אלוקי ישראל. זה כבר היה עיקר הגיור. לא היה עכשיו מקווה, תבילה, שלושה רבנים, קבלת עול מלכות שמיים, מצוות וכו'. לא היה את כל זה. אז זה היה הרבה יותר פשוט להתגייר. כמו שמשה גייר את כל הערב רב בשנייה. מה הוא עכשיו עשה להם ברית מילה ותבילות וזה? שום דבר. הוציא אותם, התרצו להצטרף לעם ישראל, בשנייה גייר אלפים, כן? זה הנקודה הראשונה. נקודה שנייה, איך משה הסכים שהבן הראשון שלו ילך לכנסייה, לעבודה זרה? משה ראה שיתרו כל שבועיים שלוש מחליף עבודה זרה. בדיוק באותו יום שהוא הכיר את יתרו, פיתרו את יתרו ממדיין. הוא היה כהן מדיין, ואחר כך הוא עבר לעבודה זרה חדשה. כן? למה? משה ראה שיתרו מחפש את האמת. כל תקופה מסוימת הוא רואה שאיפה שהוא חשב שזה האמת, זה לא האמת, והוא עוזב את זה. הוא הולך לעבודה זרה אחרת. אז משה ידע, זה לא משנה איזה הסכמים הוא עושה איתי, הוא בעצמו לא יודע את האמת. ברגע שאני אראה לו את האמת של השם ושל התורה, הוא ברגע אחד יתאפס ולא יצטרך לתת לו לא בן לעבודה זרה, הוא בעצמו יבוא להיות יהודי. וכך היה. מה רואים מפה? תמיד תדעו דבר אחד. לפעמים רואים שיש גויים שעובדים את השמש, עובדים את הירח, ורואים ישראלי משנקין, מדיזינגוף, לא עובד אף אחד. אין לו אלוה בחייו, שום דבר. לא השם, לא מזוזה, לא תפילין, לא כלום. מי יותר גרוע? גוי שמשתחווה לשמש, עולה על ההר ככה, לובש איזה בגדים ככה, איזה שרוול לבן, ככה, משתחווה לירח, לשמש, מקריב קצת, אני יודע מה, שורף קצת אשן, מתפלל לשמש שיציל אותו וכו'. מי יותר גרוע, ישראלי משנקין, עם האגין ברוזן, או הגוי שמשתחווה לפסל? מי יותר גרוע? מי שאומר הגוי, יסביר לי למה הגוי יותר גרוע. מה שלא הבא? מי יותר גרוע זה שהוא אומר את העבודה זרה? אז הוא אומר שהגוי כיוון שזה עבודה זרה. מי שאומר שזה היהודי, למה היהודי זה יותר גרוע? כי יהודי הוא בן השם. נו, אז מה יותר? אבל הוא לא עובד עבודה זרה. הוא לא עובד בכלום. הוא לא מאמין בכלום. יפה מאוד. עדיף אדם שמחפש את האמת ומצא טעות, מאשר אדם שלא מחפש בכלל. עוד פעם אותו סיפור. מי שמחפש את האמת, סופו למצוא אותה, אם הוא באמת מחפש אותה בכל הלב. השם לא ייתן לו למות בשקר. אם הוא רואה שבאמת הוא מדבר עם השם ומחפש, יש לי מאות גויים כאלה. כל חיי חיפשתי אותך, הם כותבים לי. עד שבמקרה או לא במקרה, דרך האינטרנט, פתאום יצא להם איזו הרצאה שלי, קפץ להם לפנים. ומאז השתנה להם כל החיים. עזבו את הנצרות והכל, ראו את האימות עם הכומר וכל הסיפור. סיפור כבר חוזר על עצמו מאות פעמים. למה הגויים האלה כן ואחרים לא? כי השם ראה למי שבאמת אכפת, הוא עזר לו לראות את האמת. ולהוציא אותו מהעבודה זרה שלו. אבל
זה לא רק בזה תלוי, זה גם תלוי בזכות של העם הזה. למשל הישמעאלים, הערבים, אין להם זכות להתגייר. מי ישמעאל אבא שלהם לפני 3,500 שנה ועד היום, אפשר לספור על יד אחת, מקסימום שניים, כמה ישמעאלים התגיירו. אי אפשר לספור כמה נוצרים התגיירו. עשרות של עשרות אלפים. אי אפשר לספור, כמויות עצומות. צאצאי עשיו מתגיירים כל הזמן. אין יום בעולם שלא מתגייר פחות אחד מהם. אין. אין כזה דבר. אבל צאצאי ישמעאל לא מתגיירים. ואם ראית כמה ערבים שהתגיירו, תבדוק סבא שלהם או אבא של הסבא, תראה שהוא לא ישמעאלי. או זה אחד שהסתפח לארצות ערב. הזוהר אומר, ישמעאל אין להם זכות להתגייר. פרא אדם ידו בכל ויד כל בו, אין להם זכות להתגייר. אבל עשיו כל הזמן מתגיירים מהם. סינים, קוריאנים מתגיירים, אירופאים מתגיירים, אמריקאים מתגיירים, ערבים כלום. לא רק זה, ביד ושם יש אנדרטה, 20,000 חסידי אומות עולם שהצילו יהודים בשואה. 20,000 שמות של גויים על הקיר. אנדרטה. אחד מהם לא ערבי. אין מוסלמי אחד שם. לא יודע מוסלמי. ערבי אין שם אחד. אולי יש מוסלמים ממדינות אחרות, לא יודע. אבל ערבי, ישמעאלי, אין אחד. מתוך 20,000 שמות, אחד אין. אחד אין ערבי. אף ערבי לא עזר להציל אף יהודי בשואה. לא סתם הזוהר אומר שהגלות החמישית, גלות ישמעאל, היא הקשה מכולם. אין לך יותר אכזרים מהם. תראו בעצמכם מה הולך, קורטים ראשים בסוריה. נורא והיום, קורטים לילדים ראשים. לפני כמה שנים היה עיתונאי אמריקאי, קראו לו דניאל פרל. הלך שם ב... איפה זה היה? פקיסטן? תפסו אותו המוסלמים. קרטו לו את הראש. המשפט האחרון לפני שהוא קרטו לו את הראש, אמר אני יהודי ואני גאה למות כיהודי. למרות שהוא היה חילוני בכלל, לא היה דתי. אבל הוא אמר את המשפט הזה לפני שקרטו לו את הראש, לא בכה והתחנן. אמר אני יהודי ואני גאה למות כיהודי. ומה שמעניין, שהערבים, הרוצחים שרצחו אותו, הדבר הראשון המתבקש שהיה צריך זה שהם יעלימו את הוידאו הזה. זה לא הגיוני שהם פרסמו את זה לעולם. זה עוד קלון בשבילם. שהם נתנו לו להגיד, אני מת וגאה למות כיהודי, הם היו צריכים את הקטע הזה או לצנזר או להעלים אותו, להגיד, לא, לא דיבר. הרגנו אותו, נגמר. אבל השם רצה שזה יתפרסם לעולם, שנלמד ממנו מוסר. אז איכשהו הכניס להם בראש והם פרסמו את הוידאו הזה. ולפני שבוע, לפני כמה ימים, ראש עיריית ניו יורק, המיתולוגי, אד קוטש, מת... הוא כתב על הקבר שלו את המילים של הדניאל פרל האלה. אני יהודי, גאה להיות יהודי וגאה למות כיהודי. ובשבילו פתחו מחלקה בבית הקברות הנוצרי עם שער, עם מגן דוד ליהודים. ליהודי אסור הרי להיקבר בבית קברות נוצרי. אבל אם שמים גדר, עושים מחלקה ליהודי, זה כל הזמן, בכל בית קברות רואים את זה. רק מה שכן, במחלקה הזאת של היהודים, אם זה לפי קבורה, לפי הרבנות וחברת קדישה, אז שם צריכים לקבור רק יהודים ששומרי שבת, כי מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, זה ההלכה. חייבים לקבור אותו מעבר לגדר. מי שהתאבד ומי שמחלל שבת, אסור לקבור אותם בבית קברות יהודי. צריך לשים מחיצה בינם לבין אלה ששומרי שבת. כי מי ששומר שבת... אז הוא יהודי, ומי שמחלל שבת הוא גוי לכל דבר, וגויים לא קוברים ביחד עם יהודים, שנאמר אוי לרשע ואוי לשכנו, כן, הם סובלים בגהני גהנום, והשכן שלו גם כן קבור לידו, הנשמה שלו, חלק מהנשמה נשאר בקבר, בגוף, שמים אותי עם כאלה אנשים טמאים, אז זה בושה וביזיון, עד כדי כך, שאם בטעות קברו שומר שבת אצל מחללי שבת, מוציאים אותו מהקבר, עושים לו לוויה מחדש, כדי שלא יתבזה להיות קבור ליד מחללי שבת. ובעולם הזה, עולם השקר, אף אחד לא אכפת לו שהחברים שלך או הדודים שלך מחללי שבת. אבל בעולם האמת, אין סוף לסירחון שעולה מהם, שזה מגיעים לשמיים ורואים מה זה הדין של מחלל שבת. אם אתה היית מחלל שבת, אוי לך, אוי לנשמתך, כן. אבל גם אם היית שומר שבת, ותראה מה עולה בגורלם של החבר'ה שלך, אלה שחיללו שבת, אין לך... קץ לבושה ולסירחון של מה דינו של מחלל שבת. יש שבעה מדורים בגיהנום,
המדור הגרוע מכולם זה נקרא תחתית הארץ, ארץ תחתית, זה המדור הנמוך מכולם, מתוך השבעה מדורים, ושם נידונים מחללי שבת, מחללי השם, ושופכים זרע לבטלה לכתחילה. כל השישה מדורים, מי שנכנס לשם יוצא משם בסוף, אחרי שמתנקה מכל העבירות. המדור השביעי, מי שנכנס לשם, הזוהר אומר, אינו יוצא משם לעולם. אף פעם לא יוצא משם. אין כזה דבר, עונש קצוב. כל שאר השישה מדורים, 100 שנה, 500 שנה, 1,000 שנה, בסוף זה נגמר. להתנקה את הנשמה, ואז שולחים אותו לגן עדן. אבל שם, מי שנכנס לשם, אינו יוצא משם לעולם. אנחנו רואים בפרשה שלנו, פרשת יתרו, שמתן תורה היה בשישי בסיוון. יש שתי דעות בגמרא, אם זה היה בשישי מסיוון, או שזה היה בשביעי מסיוון. למה יש מחלוקת? כי כתוב בגמרא שמשה הוסיף יום מדעתו. יש מחלוקת אם הוסיף יום או יומיים. לא ברור אם התורה התקבלה בשישי בסיוון או בשביעי בסיוון. אבל דבר אחד ברור, אין עליו עוררין, שהתורה ניתנה בשבת. מתן תורה ויהי ביות הבוקר ביום השלישי, כן, הר סיני ישן, תחת אשר ירד עליו האלוקים, וכל שופר הולך וחזק, משה ידבר, והאלוקים יעננו בקול, וכל העם רואים את הקולות, כל הפסוקים האלה שרואים פה בפרשה, הכל היה ביום שבת בבוקר. והרפל גדול, אש, האדמה רועדת, והקדוש ברוך הוא דיבר את שתי הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ולא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. כשעמד הקדוש ברוך הוא לומר את הדיברה השלישית, מרוב פחד פרחה נשמתם. כתוב שהם עפו אחורה מההדף של הדיבור של הקדוש ברוך הוא, והמלאכים היו מחזירים אותם. מרוב שהם עפו מההדף של המעמד, ופרחה נשמתם, כולם מתו מוות קליני. והקדוש ברוך הוא החיה אותם, שבא להגיד את הדיברה השלישית, הם כבר לא יאכלו מרוב פחד. אז הם התחננו, כמו שאתם רואים, התחננו למשה שהוא יעלה להר והוא ידבר עם אלוקים, כל מה שיאמר לך השם נעשה ונשמע. פחדו. אז משה אמר להם, אין לכם מה לפחד, הקדוש ברוך הוא לא בא להזיק לכם, הוא סך הכל מנסה אתכם לראות אם תשמרו מצוותיו או לא. אף על פי כן לא יכלו לשמוע את קולו של הקדוש ברוך הוא. בכל אופן, למה הקדוש ברוך הוא בחר להטריח אותם ולתת להם את התורה דווקא ביום שבת? הרי זה לא נוח. שבת כבר הם הצטוו קודם, כבר שמרו שבת, שבת ניתנה לפני התורה. זאת אומרת, הם כבר שומרי שבת. למה לקחת מיליונים ששומרי שבת עכשיו, להטריח אותם ביום שבת, לבוא ולקבל תורה? לא יכולים לקבל את התורה יום רביעי, חמישי, שני, שלישי. למה דווקא בשבת? למה היה חשוב שיקבלו את התורה דווקא ביום הזה של אותי ביני וביניכם, שמירת שבת? למה? הסיבה לכך היא פשוטה מאוד. בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו על שבת, הוא בא למשה רבנו, אמר לו, מתנה טובה יש לי בבית גנזי, ברצוני לתנה אותה לעם ישראל, לך ועודיעם. הקדוש ברוך הוא אמר לו, יש לי מתנה באוצר שלי, בכספת שלי, ושם המתנה הזאת קוראים לו שבת. אני רוצה שתלך תודיע לעם ישראל שאני עומד לתת להם את הדבר הכי יקר לי, שזה השבת. ואחר כך הוא נתן להם את השבת. והנה עוד פעם הגיע שבת ועכשיו מקבלים תורה. למה? כי מה אומרים הרי בקידוש של שבת? קוראים קטע מהתורה. מה כתוב על שבת? ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם. מה הפירוש השני מילים האלה? ברית עולם. הסכם נצחי. ברית עולם. ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם. זה הסימן שמקשר את עם ישראל אליי. בלי זה אתה לא מקושר אליי. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. מחלליה, זה שהופך את שבת ליום חול, מות, יומת. מות בעולם הזה, יומת לעולם הבא. ונחרטה הנפש ההיא מישראל. אני קוראת את הנשמה של היהודי הזה ממיליארדים של שנים של תענוג רוחני נצחי אין סופי
הם יפסידו את זה. על מה? על הטמטום שלהם, שנוסעים בשבת באוטו ומעשנים סיגריה ומדברים בטלפון ורואים טלוויזיה. על הטמטום הם ישלמו מחיר כבד, על זה שבגדו בי. למה בגדו בי? שברו את ההסכם הנצחי. אני נתתי להם יד, עשיתי איתם הסכם נצחי. תהיה כמוני, אני בראתי את העולם בשישה ימים, ביום השביעי נחתי. לא בראתי כלום. תהיה גם אתה אלוקים קטן. שמור, שתעשה ששת ימים, תעשה כל מלאכתך, וביום השביעי שבת להשם אלוקיך. כן? זאת אומרת, אמרתי לך, תהיה כמוני, בקטן. אני בראתי את כל העולם בשישה ימים, יום השביעי לא בראתי יתוש. אני רוצה שגם אתה לא תברא כלום בשבת, לא תבער אש, לא כלום. שבת זה יום מנוחה לנשמה. זה יום רוחני. תהיה כמוני, ועל זה אני אשלם לך שכר רוחני נצחי. מה התורה אומרת? שמי שלא שומר, יומת בעולם הזה יותר צעיר. היה צריך לחיות עד 90, מת בגיל 70. היה צריך לחיות עד 100, מת בגיל 80. קצצים לו מהחיים פה. אבל זה כלום. מה זה החיים פה במילא? זה עוד שנה פחות. זה טס במילא, החיים האלה כערף עין. זה לא העונש העיקרי. שכתוב יומת לעולם הבא. מות בעולם הזה יומת לחיי הנצח. מה זה יומת? הוא כבר מת. מות, הוא מת כבר, איך אפשר עוד פעם להמית אותו? אלא יומת לחיי עולם הנצח, ונכרת הנפש ההיא, אני קורא את הנשמה הזו, זה נקרא עונש קרת. למה הקדוש ברוך הוא בחר להביא את התורה ביום שבת? כדי להסביר, תדע לך, שאם אתה לא שומר שבת, אין קיום לתורה שלך. כל המצוות שאתה שומר לא שווה גרוש. אני אשלם לך שכר עליהם, בטח, אבל אתה גוי. אין לך חלק לעולם הבא, לא חבל? כיוון שיש לך כרטיס, איך אתה עכשיו בא להיכנס לכספת שלך בבנק? יש לך מיליארדים שם בבנק. הכרטיס הזה זה כרטיס כניסה לחדר הכספות. זה הכרטיס. אם את הכרטיס הזה איבדת, לא יעזור לך עכשיו שיש לך בכספת מיליארדים. הכספת זה עולם הבא. אתה לא יכול להגיע אליה. כל המצוות ששמרת, בסוף הבנק יקן לך איזה תלושים ללכת לאיזה חופשה ב-$200 ובזה מסתכם כל השכר שלך. זאת אומרת, מי שמחלל שבת אבל מניח תפילין, אוכל כשר, מתפלל לפעמים, עשה לבן שלו ברית, שם מזוזה בבית, עושה כל מיני מצוות, אבל מחלל שבת, איזה חורבן, איזה טיפשות. בגלל זה הקדוש ברוך הוא לא יכול לשלם לו שכר נצחי, אלא רק שכר זמני, כיוון שאין לו חלק לעולם הבא. מחלל שבת, אין לו חלק לעולם הבא, הוא לא יכול להיכנס בעולם הבא. לכן בעולם הזה נותנים לו איזה קבוצת כדורגל, איזה בניין שניים, מתחתן, מתגרש, מתחתן עוד פעם, מתגרש, מתחתן עוד פעם, איזה 15 ילדים יש לו מפוזרים כמו בעלי חיים בעולם, עשה כמה מיליונים ומת. אז הוא מגיע לשמיים, הקדוש ברוך הוא אומר לו, נו, נגמר הסיפור שלך. מה זאת אומרת? היה לי מזוזות, קיבלת 3 בניינים. היה לי, עשיתי לבן שלי בר מצווה, קניתי לו תפילין. קיבלת עבודה טובה כל החיים. עשית ככה, קיבלת אישה. בגלל ההתנהגות שלך הפסדת אותה, נתתי לך עוד אישה. בשביל המצווה הזאת, נתתי לך עוד אישה, בשביל זה. הצלתי אותך מסרטן, הצלתי אותך מזה, הצלתי אותך ממשטרה, הצלתי אותך, מראה לו את הכל. כל מה שעשית, שילמתי לך. אתה ריק עכשיו, עירום. ואת עירום ועירייה. אין לך שום מצוות. ואז הבן אדם מתברר לו גודל החורבן, שבעצם הוא נשאר בלי כלום. ולכן הקדוש ברוך הוא גרם שמתן תורה יהיה בשבת, כדי להסביר לך בלי הבסיס של שבת אין לתורה קיום. ככה מסבירים חז"ל. לא עשה את זה יום אחר, כי יום אחר היית מאבד את המשמעות של מתן תורה. כל המתן תורה זה ליהודים, לעם ישראל. תורת ישראל, תורת משה, זה לא תורת אחמד ולא תורת מוסטפה ולא תורת קריס, זה תורת ישראל, וישראל זה רק מי ששומר שבת, כי מחלל שבת הוא 100% גוי, וגוי אסור לו לשמור, ללמוד תורה וכו', אין, כי הוא גוי, גוי שרוצה לשמור שבת, ישמור כמה שהוא רוצה לא יעזור לו, ילמד כל החיים שלו תורה, מה יעזור לו? הוא גוי, אלא אם כן הוא יתגייר. אבל אתה נולדת יהודי והפסדת את היהדות שלך בגלל כמה עבירות טיפשיות, ותראו דבר מאוד מעניין. אם אתה נהיית רוצח, קוראים לך ישראלי רוצח, יהודי רוצח. אם אתה גנב, קוראים לך יהודי גנב. אם אתה אנס, קוראים לך יהודי אנס. אם אתה נוכל, קוראים לך יהודי נוכל.
אם אתה בעל מידות נוראיות, קוראים לך יהודי ברברי, לא יודע מה. מה שאתה רוצה, אבל תמיד יהודי. יש שני דברים בלבד בתורה, שאם אתה עושה אותם, הפסדת את השם הזה יהודי. אתה לא יהודי. אתה לא שייך לעם של השם יותר. מה זה? שמירת שבת ועבודה זרה. זה הופך אותך לגוי. אתה עובד את בודה, נהיה לך דין של גוי. כפרת באלוקי ישראל. כל המחלל שבת כאילו כופר בכל התורה כולה. כל השומר שבת מוחלים לו כל אבונותיו. במוקדם ובמאוחר. כי את העיקר יש לו. זאת אומרת, יוצא שכל החיים זה שבת. זה אתה יכול להפסיד הכל. השבת זה הכל. ברגע ששמרת אותה כמו שצריך, כל העבירות שלך בסוף תגמור איתן, תתנקה. כי את השבת יש לך. שמרת הכל! אבל אין לך את השבת, אין לך כלום. הכל זה כמו, איך אומרים, זה כמו אחד שיושב בבורסה, בסטאק מרקט, קונה ומוכר 30 שנה, והכל היה בדמו מוד. לא היה אמיתי. זה נראה כאילו הוא הרוויח מיליונים. מציאות, שום דבר לא היה, כי זה לא נשלח, הפקודות לא עברו. כי זה הכל באשליה, הכל במעגל סגור. זה דינו של מחלל שבת. לכן השבת ניתנה, איפה? ביום של שבת עצמה. עכשיו בואו נראה כמה דברים מהפרשה. כתוב, וישמע יתרו. שואל את הגמרא, מה שמע? מה השמועה שמע ובא? מה גרם ליתרו לבוא, לעזוב את הכבוד שלו, את התפקיד שלו, ולבוא לקראת עם ישראל? הגמרא אומרת, א', קריאת ים סוף. שמע שהשם פתח את ים סוף, ועברו ישראל בים, והמצרים טבעו בים. ב', מלחמת עמלק. איך שיצאו בני ישראל למדבר, הפתיעו אותם עמלק במלחמה, וניצחו את עמלק. אז יתרו התפעל, אמר, תראה, זה שהים נפתח להם, נס הקדוש ברוך הוא עשה לכבודם, זה מעשה ענק. אבל זה שהעמלק התקיף אותם במדבר, והם בלי צבא, ואין להם צבא, ואין להם נשק, הם לא ממש צבא מיומן, וגם הם ניצחו אותם במדבר, סימן שהם הולכים לקראת דבר גדול. אז הוא בא. יש עוד דעה, יש מחלוקת בגמרא, מתי בדיוק יתרו בא. יש דברים שהגמרא יודעת בוודאות, ויש דברים שיש שתי אפשרויות, או שלוש אפשרויות. אז הגמרא מביאה את כל האפשרויות. למשל, שניים הראשונים, קריאת ים סוף ומלחמת עמלק, הגמרא יודעת בוודאות. הדבר השלישי, מה שמועה שמע ובא, מתן תורה. יש דעה אחת בגמרא שיתרו בא לפני מתן תורה, ואז הוא עדיין לא שמע על מתן תורה, כי זה עוד לא היה. ויש שמועה שהוא בא אחרי מתן תורה. למאן דאמר שהוא בא אחרי מתן תורה, לדעה שהוא בא אחרי מתן תורה, אז הוא שמע שלושה ניסים. לדעה שהוא בא לפני מתן תורה, הוא שמע שני ניסים. עכשיו יתרו בא, כתוב, ואי ממחורת היום, וישב משה לשפוט את העם. מתי אמרתי זה ממחורת היום? משה ירד ביום כיפור, הביא את עשרת הדיברות, השניים. הראשונים נשברו ב-17 בתמוז. 80 יום אחרי, הקדוש ברוך הוא נתן לו לוחות שניים. מה ההבדל בין הלוחות הראשונים ללוחות השניים? בלוחות הראשונים, הקדוש ברוך הוא הכין את הלוחות וכתב עליהם, חרט עליהם. בלוחות השניים זה לא היה ככה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, פסול לך לוחות אבנים כראשונים. כן, וכתבתי על הלוחות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, לך אתה תכין את הלוחות האלה, מאבן ספייר, אבן יקרה מאוד. היום גרגיר קטן של האבן הזה שווה מיליונים. תאר לך איזה לוחות גדולות, משקל כזה גדול, היה מיליארדים, רק האבן. הערך של הלוחות, כתוב שמשה התעשר מהלוחות הראשונים, מהשברים שלהם, רק מהערך הכספי שלהם כבר היה... היה לו אין סוף של ערך לשברים האלה של הלוחות ששמו אותם בארון הברית. הלוחות השניים כבר לעולם לא היו כמו הראשונים. למה? הראשונים השם הכין את הצורה. השניים משה היה צריך להכין. והשם כתב עליהם, חרט עליהם. אבל הראשונים הכל היה מעשה אלוקים. השניים זה היה כבר משה והשם. זה כבר ערך פחות של השניים. בכל אופן, אז כתוב... שיתרו בא, הוא רואה למחרת היום וישב משה לשפוט את העם. אלפים של אנשים עומדים בתור, ומשה הוא השופט היחיד. יתרו בא אומר לו, איך אתה יכול להיות שופט יחיד? אתה תנבול, מה, לא ישאר לך זכר. חוץ מזה, אתה יושב וכל העם עומדים, איפה הכבוד שלך לכל אלה שעומדים פה בתור?
כן? בקיצור, יתרו נותן למשה, שזה החתן שלו, הוא נותן לו מוסר. מה המוסר? איך אתה רוצה לשפוט את כל העם? תמנה לך שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים, כן? שרי עשרות. שופטים שהם ממונים, והם ישפטו את הדבר הקטן, ואתה תשפוט את הדבר הגדול. זה מה שיתרו אמר. אני שואל אתכם שאלה. מה משה? רגע, מה משה? משה טמבל? מה הוא חשב שמשה? הרי כל מפגר יודע שאדם אחד לא יכול לשפוט עם של מעל 3 מיליון איש. יש איזה אומה בעולם שלא יודעת שאם יש לך בעם שלך 3 או 10 מיליון איש, אז שופט אחד לא יכול לשפוט את כל הארץ? יש מישהו שלא יודע כזה דבר? תיקח ילד אוטיסט ממוסד, הוא יודע כזה דבר, שהוא בקושי יודע לכתוב 2 מילים. אז מה, משה לא ידע את זה? חוץ מזה, יש עוד שאלה. מה קרה שמשה רק הוריד את 10 הדיברות, רק ירד, השם רק מחל את חטא העגל, משה הוריד להם תורה שבכתב עד פרשת יתרו, שער התורה נכתבה ב-40 שנה, כל פעם מוסיף קטע, ואת כל התורה שבעל פה, פתאום יש תור של אלפי אנשים רוצים להישפט. על מה הם הספיקו לריב? הרי משה נעדר ל-40 יום, נכון, סך הכל 120 יום, אבל הוא ירד אחרי 40 יום, אחר כך עלה, ירד אחרי 80 יום. ה-80 יום משה לא היה. אז מה הם הספיקו ב-80 יום שיש כבר כל כך הרבה תביעות? ועל מה הם רבו בדיוק במדבר? הרי היה להם מה, אני יורד להם מהשמיים. יש להם הכל. כל אחד הבגדים שלו גודלים יחד עם הגוף. אין חנויות, אין עסקים. כל אחד מוצף ברכוש שהם בזזו ממצרים. לא יודעים מה לעשות בזה, יש להם טון של זהב, יהלומים, ביזת הים, ביזת מצרים, כמו שכתוב בתורה. כל אחד שם מולטי מיליונר. וחוץ מזה גם כתוב שבמתן תורה ראתה שפחה בים מה שהנביא יחזקאל בן בוזי לא ראה. שפחה בים. שפחה פשוטה הגיעה למדרגה של נבואה יותר מהנביא יחזקאל, שזה מאחד מבחירי הנביאים שהיו לנו בהיסטוריה. אז איזו סיבה יש להם עכשיו ללכת? על מה הם רבו? על 100 דולר? על הוא גנב לי טבעת? על מה הם באו למשה בדיוק? מה פתאום נהיה לו כל כך הרבה עבודה למחורת? בדרך הטבע היה צריך לרדת למחורת, אין אפילו תביעה אחת. מסביר החזקוני, שזה אחד ממפרשי התורה, הוא אומר, מה היה שם למחורת היום? שמשה יצא ממצרים, באו אליו אלפים של מצרים ורצו להתגייר. רצו להצטרף לעם ישראל אחרי שראו את 10 המכות. אמרו, אם הקדוש ברוך הוא עשה מה שעשה פה באימפריה של מצרים למען העם הזה של העבדים, והוא מוציא אותם ממצרים והביס את פרעו וצבאו, אנחנו רוצים להצטרף לעם הזה. ומשה היה אמור להתייעץ עם הקדוש ברוך הוא אם לגייר אותם או לא, סך הכל הם עובדי אלילים, ומשה גייר אותם על דעת עצמו. התורה אומרת שמשה גייר אותם על דעת עצמו. איך יודעים את זה מהתורה? כתוב בתורה, תודה, כתוב בתורה, רד, אחרי שעשו את חטא העגל, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, רד, כי שיחת עמך. כל התורה, אף פעם הקדוש ברוך הוא לא קרא לעם ישראל עמך, העם שלך משה. תמיד זה עמי או עם ישראל. פעם אחת, בכל התורה, השם קרא לנו עמך, העם שלך. מסבירה התורה שבעל פה, שבלעדיה אי אפשר להבין פסוק אחד מהתורה שבכתב, וזה ברור לכל מי שמבין. מסבירה התורה שבעל פה, מי זה עמך? העם שלך. העם שאתה גיירת על דעת עצמך, וזה המצרים שקוראים להם ערב רב. והזוהר הקדוש מסביר, שעד ביאת משיח לא נפסיק לסבול מאותם ערב רב והצאצאים של הערב רב. עד היום, וזה מה שקורה היום בימינו, כל השמאלנים בארץ, אוהבי ערבים, משתפים פעולה עם האויב, מפגינים למען הפלסטינאים הרוצחים, נלחמים, מצביעים בשבילהם, נותנים להם כספים, הולכים לפקוד שאיזה מתאבל הרג, איזה מתאבד הרג כמה ילדים, אז הם באים לסוכת ניחומים, כן, באים לשם, יושבים עם הרוצחים, ומזילים דמעה, דמעות תנין, על הרוצחים האלה, ועומדים עם כל מיני שלטים, דמוקרטיה, זכויות, זכויות לערבים, לא יודעים שהערבים האלה בהזדמנות הראשונה ישתו להם את הדם ויתלו אותם שהערבים יאכלו את בשרם, כן? הרי ממי הם יתחילו קודם? מהשמאלנים, ממי אתם חושבים הם יתלו קודם? הם יכירו להם טובה?
כרגע הם שרתים את האינטרסים שלהם. ברגע שהם ישתלטו עלינו, לא יהיה שום הבדל. אם אותנו הם יכניסו לתאי הגזים, הם יכניסו אותם לצידנו. שום הבדל. לכן, יש כאן דבר מאוד מעניין. משה הוציא אלפים של מצרים יחד עם העם. איך שיצאו, משה ירד מהעם, אומר החזקוני, באו כל הערב רב למשה, אומרים לו, אנחנו רוצים את כל הרכוש שלנו בחזרה. איזה רכוש? הרי הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תגיד לעם שילכו וישאלו סמלות ותכשיטים מהמצרים, ויתן השם את חן העם בעיני מצרים. הוא נתן למצרים, נתנו, איך אומרים, ביד רחבה. הם אמרו, אנחנו רק הולכים לשלושה ימים למדבר ואנחנו חוזרים. תנו לנו סמלות, תכשיטים, אנחנו הולכים לעבוד את אלוהינו. אז כתוב שאלה, מלשון לא שואל, שואל זה על מנת להחזיר. אז הם מילאו אותנו בתכשיטים. אחר כך, שצבא פרעה, 600 רכב, רדפו אחרי בני ישראל, המרכבות שלהם, הכל היה מזהב, מכסף, מברונזה, הכל היה על הכסדות שלהם, על הסוסים, היה שרשראות של אבנים טובות. אז שהקדוש ברוך הוא הטביע אותם בים, הים פלט גם את הגופות שלהם, גם את הסוסים, גם את המרכבות, ואז בני ישראל בזזו את כל השלל, כל היעלומים והרוביז, האבנים הטובות שהיה להם על הסוסים. כתוב שמה שהם קיבלו בביזת הים, אפילו יותר ממה שלקחו ממצרים. באו הערב רב, אומרים, כל זה שלנו, כל היעלומים, כל הפנינים, כל מה שיש לכם, אתם צריכים להחזיר לנו, זה שלנו. אבל מה זה שלנו? אתם התגיירתם, נהייתם יהודי. גוי שמתגייר, אין לו שום קשר לימים שהוא היה גוי. אבא ואמא שלו הם כבר לא הורים שלו, אחים ואחיות שלו הם לא אחים שלו. גוי שמתגייר, ואחותו שמתגיירת, הוא יכול להתחתן איתה. אף על פי ששניהם באו מאותו אבא ואמא. למה? כי נכנסת בהם נשמה אחרת. זה שהם נולדו מגויים זה לא שייך, הגוף זה לא משנה, הנשמה משנה. וכל אחד מהם כקטן שנולד דמי. ברגע שהגוי נכנס למקווה קריס ויצא אברהם, והיא נכנסה קריסטין ויצא רות, אברהם ורות יכולים להתחתן. יש להם אותו אבא ואמא. החכמים לא מרשים את זה. כיוון שהגויים יגידו, תראה, שהם היו גויים, הם לא התחתנו. נהיו יהודים, מתחתנים אח עם אחות. כי הגויים לא יבינו, כדי שלא יהיה בושות וחילול השם, אז חזל אסרו את זה. אבל מהתורה, תורה מראה לך שאין ביניהם יותר שום קשר. גם אמא, שהיא בהיריון עכשיו, היא רוצה להתגייר. אם היא תובלת במקווה בזמן שהיא בהיריון, אז היא התגיירה עם התינוק שבתוכה, הוא גם התגייר. למה? הוא נחשב חלק מהאיברים של הגוף שלה, הוא בלוע בתוכה. אז היא טבלה, הוא טבל יחד איתה. אבל אם הוא נולד, ואחרי דקה הם רוצים להתגייר, היא טובלת והוא טובל, והם שני אנשים זרים לגמרי. למה? כי בזמן הגיור נכנסת נשמה. ואם הוא התגייר לחוד והיא התגיירה לחוד, השם לוקח סתם שתי נשמות שאין ביניהם שום קשר, אחד מכניס פה, אחד מכניס פה, ואין ביניהם שום קשר חוץ מ-DNA בדם וכו', אבל בתור בני אדם זה כל אחד כקטן שנולד, כמו שתינוק שנולד מחדש. היא תינוקת בת 40 והוא תינוק בן יום. אין ביניהם שום קשר. אבל אם היא טבלה לפני שהיא ילדה, שהוא נולד הוא כבר נולד יהודי. אף על פי כשהוא נולד יש בו גנאי. מה הגנאי? הגמרא אומרת, אורתו, כן? בתומעה, לידתו בתהרה. היום שהוא נעשה בן אדם, בזמן שאמא שלו התעברה מגוי, אז הוא נעשה כגוי. ההתהוות שלו היא מגוי, אבל לידתו כבר כיהודי, שזה גנאי. הגמרא אומרת, לא הגמרא, זה היה בזמן הגאון מווילנה, היה לו תלמיד, והתלמיד הזה נולד לו תינוק, ואחרי כמה ימים הוא מת. אז התלמיד הזה היה מאוד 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 מאוכזב, מאוד שבור. הגאון מווילנה קרא לו, אומר לו, למה אתה עצוב? אומר לו, אחרי כל כך הרבה שנים סוף סוף נולד לי בן ומת. הלך לישון ולא קם. הגאון מווילנה שהיה לו רוח הקודש, ואמר לו, כדאי שתדע שהתינוק הזה, שומעים? הוא אחד שבגלגול שעבר התגייר לגמרי ונהיה צדיק גמור. כשהוא הגיע לשמיים, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה צדיק מושלם, גר לתפארת, גר צדק. יש לך רק נקודה אחת שחורה, שנוצרת מזרע טמא.
אתה רוצה לחזור לעולם, להיוולד כיהודי, זאת אומרת, גם תיווצר כיהודי, לזוג יהודים, וגם תיוולד יהודי, ותמוד מיד. כי כל רק זה כדי להביא אותך למדרגה של 100%. לא, שאתה רוצה להישאר 98% במדרגתך, עם פגם קטן, נשלח אותך למדרגה שלך. אז הוא אמר, אני רוצה להיוולד כיהודי, שהדבר היחיד שלא זכיתי שיעשה. אז הגאון מווילנה אמר לתלמיד שלו, מכל האנשים בעולם, השם בחר אותך ואת אשתך להביא את הגוי הצדיק הזה, את הגר, שיתגייר, שיוולד כיהודי, ואתה בוכה? מיותר לציין איך היהודי הזה שמח שנפל בחלקו כזו זכות, שהתינוק שנפטר בעצם זה נשמה של איזה גר ענק שנהיה צדיק יסוד עולם. כבר היו הרבה גרים צדיקים, כן? בכל מקרה הגמרא אומרת שמה שבישב משה לשפוט את העם זה כל המצרים באו לתבוע את הכסף. אז למה משה רצה לשבת לבד? זה עדיין לא מתרץ את הקושייה. יתרו בא אומר לו, למה אתה לבד? אתה תשתגע, איך תשמוט את כולם לבד? מה, משה לא ידע שהוא צריך לצרף אליו לפחות 70 זקנים? הרי היה חכמים בדור. אז למה הוא לא צירף אותם למשפט? כל אחד מכם ייקח קבוצה. אלא משה ידע שכל בני ישראל בזזו את המצרים ביציאת מצרים. כולם, חוץ ממנו. הוא היחיד שהלך לחפץ את עצמות יוסף, כמו שהתורה מלמדת. משה, יוסף השביע אותם שהם יוצאים ממצרים, שיוציאו את העצמות שלו. והמצרים זרקו את העצמות של יוסף באמצע הנילוס, בגלל שידעו שיוסף איש קדוש, שעשה מהפכה במצרים, ובזכותו הם התעשרו, וכל הכסף של העולם בא למצרים, כי היה רעב בעולם, ויוסף בחלומות שלו ראה שהולכים להיות 7 שנים קשות, אבל לפני זה היו 7 שנים מבורכות, ומילא את כל המחסנים בתבועה, ועל שבאו העולם, הוא קנה מהם את כל האדמות שלהם במחיר של חיטה. לא היה להם מה לאכול. אז כל מצרים נהייתה שייכת לפרעו, וגם ארץ ישראל, חלקים, אדמות, בהמות, הכל נהיה של מצרים. אחרי שיוסף מת, יש שאלה, איך שבט אפרים יצאו ממצרים לפני יציאת מצרים? הרי כתוב ששבט מצרים יצאו והפלישתים הרגו אותם, אנשי גת, ככה כתוב. אנשי גת הרגו אותם. שבט אפרים זה השבט שהנביא חזקאל החיה במדבר לפני 2500 שנה בערך. הקדוש ברוך הוא, זה נקרא חזון העצמות היבשות, שקוראים את זה בימים הנוראים. הקדוש ברוך הוא אמר ליחזקאל, הנביא יחזקאל, הנבא בן אדם, הנבא, תגיד את הנבואה שלך, התחיינה העצמות היבשות האלה. והנביא אמר לו, אתה ידעת השם, אתה יודע, מה אתה שואל אותי? למה הנביא לא אמר לו, בטח השם, היפלא מהשם דבר? מה, יש משהו שאתה בורא עולם רוצה שיהיה ולא יהיה? מה אתה שואל אותי כזו שאלה? בטח שהם יכולים לחיות. אתה מייצר אדם מטיפת זרע עלובה. אז מעצמות לא יכול להיות בן אדם, הרי זה כבר חצי עבודה, כן? אז מה קרה? הנביא חזקאל אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע. למה הוא לא אמר? כי בתחיית המתים לא כל אחד יש לו זכות לקום, רק לצדיקים, שנאמר רבים מישני עפר יקיצו. לא כולם, רבים, דוד המלך, אברהם אבינו, כל מיני צדיקים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, כן. אבל מה, הרשעים יקומו? חללי שבת יקומו בתחיית המתים? מה פתאום? מלווה בריבית לא יקום בתחיית המתים. יש רשימה של כאלה שלא קמים בתחיית המתים. לכן הנביא חזקאל רואה אלפי שלדים במדבר. שלדים מפוזרים בכל הוואלי, בכל העמק. הוא אומר להשם, אתה יודע מי ראוי לקוי מי לא. איך אתה שואל אותי כזו שאלה? אני לא יודע, לא אמרת לי. ואז השם אמר לו, תגיד את הנבואה שלך. והם התחילו לקום וחזרו לחיים. והגמרא אומרת, מי אלה? אלה היו שבט אפרים. והגמרא מביאה שאחד האמוראים קם ואמר, אני צאצא שלהם, אבא שלי, אבא שלו, כולן מקובל בידינו שאנחנו נולדנו מאלה שקמו לתחייה בחזון, בנבואה של הנביא חזקאל. כל זה יפה וזה מופיע בתנ"ך. כבר היה פעם אחת תחיית המתים בקטן. השאלה, איך שבט אפרים יצאו ממצרים? הרי היה עבדות. מה זה פה? עכשיו אתה בבית סוהר באמריקה, תן לי לחזור לארץ. פתאום אתה קם, עולה על מטוס ונוסע לארץ? מה פתאום? אתה עכשיו במאסר, אתה בעבדות. איך שבט אפרים יצא?
שבט אפרים ושבט מנשה היה להם פריבילגיות, כי הם היו צאצאים של יוסף, ויוסף היה שר האוצר של מצרים. אפרים ומנשה זה בנים של יוסף, לא נגעו בהם, הם לא עבדו כמו אחרים, קיבלו מכות. שבט לוי לא נגעו בהם כי הם למדו תורה. כל מי שהיה דת, בדת, פרעו לא נגע בו. פרעו התמה לא נגע באלה שהתעסקו בדת. שומעים? שבט אפרים ומנשה, יש כל מיני ראיות בתנך שהיה להם נדלן בארץ ישראל. היום שלמים להם שכר דירה. כל כמה זמן הם היו יוצאים ממצרים, הולכים לישראל, לוקחים את הכסף וחוזרים. מה קרה? הם החליטו, יש לנו הזדמנות, כל עוד יש לנו יד חופשית, לפני שגם יכניסו אותה, עוד מעט ישכחו מהאבא שלנו, מיוסף הצדיק, יכניסו אותנו גם כן לגטאות. בואו נברח. התארגנו כולם, ויצאו ברחו ממצרים, יצאו למדבר וברחו. רק מה, בדרך לארץ ישראל, היו צריכים לעבור מאזור עזה וגת, איפה שהפלסטינאים היום יושבים. אבל אז היה פלישתים. אין קשר בין הפלסטינאים לפלישתים. הפלסטינאים זה ישמעאלים, ערבים. הפלישתים זה עם אחר שאנחנו מחק אותו מהעולם בינתיים. הפלישתים התקיפו אותם בגד והרגו את כולם. ואלה העצמות שהקדוש ברוך הוא החיה דרך הנביא יחזקאל. בכל אופן, אנחנו רואים פה שמה שקרה כאן זה שמשה ידע שהוא היחיד שלא נגע בביזה של מצרים. לכן הוא היחיד שיכול לשפוט אותם. כל אחד מהסקנים לקח בעצמו שדד את המצרים. לקח ביציאת מצרים מהסוסים, לקח במצרים כלי כסף וכלי זהב, אשתו לקחה. איך הוא יכול להיות שופט במקרה של מצרים שבאים לתבוע בזמן שהוא בעצמו שדד? איך הוא יכול? הרי הוא יצטרך לפסוק נגד עצמו, הוא נגוע בדבר. מי שנגוע בדבר לא יכול להיות שופט בדבר שנוגע אליך. אז משה ידע, אני היחיד פה שאובייקטיבי, כי אני לא נגעתי בביזה. עכשיו הם באים אליי, אני יכול לשפוט נאמנה, לכן הוא שפט לבד באותו יום. אחרת בטח שהוא היה ממנה שופטים, זה הסוד פה. וישב משה לשפוט את העם, איך הוא יכול? רק דבר אחד צריכים לדעת, הטענה של המצרים בהלכה היא הייתה טעות, למה? אם הם נשארו מצרים ואמרו למשה, תוציא אותנו יחד איתך ונשאר גויים, נשרת אתכם. אז שעכשיו הם באו, הם היה להם טענה, מה הם היו טוענים? אומרים, הקדוש ברוך הוא אמר לכם לשאול כלי כסף וכלי זהב. שואל, צריך להחזיר. הנה אנחנו פה, תחזירו. אתם חושבים שהם היו מנצחים או מפסידים? אז משה היה צריך לפסוק, נכון, שמענו מה אמרתם. אם אתם המצרים, תשלמו לנו עכשיו 210 שנה של עבודה. אתם חייבים לנו יותר ממה שאנחנו שדדנו אתכם. כל מה ששדדנו עוד לא מכסה את מה שאתם חייבים לנו על 210 שנה של עבדות של מיליוני אנשים. זאת אומרת, בכל מקרה לא מגיע להם כלום. אבל לפחות הייתה להם טענה. רק מה שעכשיו תמוע, אחרי שהם התגיירו ונהיו יהודים כביכול לכל דבר, איך הם בכלל באים ואומרים זה שלנו? מה, אתה שנוח לך את היהודי כי אתה רוצה לצאת ממצרים, אבל שנוח לך את המצרי? לכן משה זרק אותם לעזאזל. מה שלא יהיה, עד היום סובלים מהם. כל השמאלנים האלה שאתם רואים, כל האלה האוהבי ערבים שיש בארץ, כל היהודים שבוגדים בנו, כל אלה שמרגלים לארצות זרות, אלה כולם צאצאי ערב רב. הזוהר אומר שיבוא משיח, הם יתאחדו לצאת נגד המשיח למלחמה. מאמינים כזה דבר? המשיח יצא מהר הזיתים, כל שופר בכל העולם, סירנה, כל העולם עמום, CNN, ABC, כל התחנות, משהו קורה בג'רוסלם, פתאום הרשעים הארורים האלה, הבוגדים, יעשו כולם יד אחד ויצאו להילחם במשיח. אבל איך אומרים, ברוך השם שכך יהיה, כי אחד הנבואות זה שהמשיח שורף אותם בהבל פיו. הם חושבים משיח זה איזה גנרל בצבא, שעכשיו הוא צריך לקחת איזה משין גן ולהתחיל לראות על כולם, כן? הם לא יודעים שמשיח זה כבר לא בן אדם רגיל, נכנסים בו כוחות אלוקיים, הוא רק אומר פסוקים, הם כולם נשרפים ברגע. המשיח יגיד מי כהן אמיתי, מי לוי אמיתי, מי יהודי, מי גוי, כל מה שצריך שיגיד. אנחנו לא יודעים. אתה לא יכול לדעת בוודאות שאתה יהודי או גוי. לא יודע, אתם תגידו.
זה מראה R-E-C? לא, עובד. עובד? כן. לא, זה הטקסטים שלכם, נו. אתם חושבים שאני עיוור. מדבר, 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 חצי לקיר. חצי מכם טקסטים, עניינים, חצי נרדמים. אבל לא משנה, המזל שלי שההרצאה זה לא בשבילכם. זה המזל שלי. אם ההרצאה היה בשבילכם, אז באמת זה לדבר לקיר. ההרצאה בשבילה שירו את ההרצאה באינטרנט. אבל בלעדיכם אין הרצאה, זה הזכות שלכם. אם לא הייתם באים כל יום שני, איך היה הרצאות בעברית? לא היה הרצאות. אז מתוך זה שאתם באים לישון לי פה בפנים, משהו טוב יוצא. חשבת פעם שאתה תבוא לשיעור תורה ותישן ותקבל על זה שכר? זה רק פה קורה. למה? כל מקום אחר שלא מצלמים את השיעור, אם אתה בא ונרדם שם, אז יכול להיות שתקבל על זה עונש. כי כתוב, המסיר אוזנו משמוע תורה, גם תפילתו תועבה. מי שהולך, מתפלל, מתפלל, אבל שיש שיעור תורה הוא נוחר, אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, גם הבקשות שלך שאתה מבקש ממני, זה בעיניי צועה, תועבה. לא רוצה לשמוע אותך בכלל. למה אתה מזלזל בתורה שלי? איך אומרים? תחפש את החברים שלך. אבל פה לפחות משהו טוב יוצא. זכות זה שאתם באים לשיעור, אחר כך אלפים של אנשים שומעים את זה. אז גם שאתה נרדם, תוכל להגיד ביום הדין, רגע, ריבונו של עולם, נכון, אני ישנתי. אבל בזכותי אנשים למדו תורה. ואם אין לאדם משום דעת, הוא נרדם בתורה, לא בכוונה תחילה, נרדם, קורה. לא, אם לאדם אין יישוב הדעת, צריכים לשים את האצבע על שורש הבעיה, למה אין לו יישוב הדעת? בוא תהיה יותר ספציפי. למה אדם אין לו יישוב הדעת? תן לי דוגמה למה. הוא מפסיד כסף, אין לו עבודה, הוא לא נשוי. כל אחד מה... אני סתם שאלתי, לא, אני עד רבה מעוניין בשאלה הזאת. זו שאלה במקום. מה הסיבות של... בוא אני אגיד לך, אני אענה על השאלה. למה אדם אין לו יישוב הדעת באמצע שיעור תורה? א', השיעור לא מעניין. אין לו אמונה. רגע, רגע. השיעור לא מעניין. א', השיעור לא מעניין. ב', הוא עייף מיום עבודה. ג', אין לו פרנסה. הוא מדוקה כי אין לו עבודה, אין לו, שהוא לא מרוויח, יש לו בילים, הוצאות, והוא לא יכול לעמוד בזה. ד', אין לו אישה, אין לו אהבה בחיים, אין לו משפחה, הוא מרגיש בודד, לבד. יכול להיות שיש לו כל מיני דיכאונות מסיבות אחרים. סתם אדם דיכאוני עצוב. אז בנאדם בעצבות, אין לו ראש לאף הרצאה, לא רק לשיעור תורה. יש איזה משהו ששכחתי? זה בערך פחות או יותר כל הסיבות, לא או עייפות, או שימום, או דיכאון, או פרנסה, או אישה. מה עושים? או. אז עכשיו, כל הסיבות האלה שמניתי, נובעות כולם מאותה בעיה. מה היא? מי ששם צעק, והשתקתם אותו. חוסר אמונה. הכל נובע מזה שאדם אין לו אמונה בהשם. מי שיש לו אמונה בהשם. אתן לכם דוגמה. אחד שהוא בן של ביל גייטס. אפילו שאבא שלו אמר ברעיון בישראל במבט לחדשות, שהוא ימות, הוא ישיר לבנים שלו, לילדים שלו, רק 10 מיליון דולר כל אחד. רק. הוא אפילו לא יכול לקנות פה בית בגרייטנק, מסכנים, הבנים שלו. כן? הוא אמר שרק את זה הוא ישיר להם, את כל השאר הוא ייתן לצדקה. הבנים שלו קונים את הסיפור או לא? מה אתם אומרים? קוראו שלו. הם עדיין חיים בתוכם עם אמונה, אבא ישיר לנו מיליארדים. יש לו 60 מיליארד, לפחות 10 מתוך זה יש שלנו. תשאר, יחלק לצדקה. הם לא קנו את הסיפור. הם, שנאמר להם במפורש שהם יקבלו רק 10 מיליון, עדיין יש להם אמונה חזקה באבא שלהם. אבא לא מפקיר את ילדיו. לכן הם השתדלו להיות ילדים טובים עד מותו, כדי לא להיות חתוכים מהירושה, כמו רוב הילדים של העשירים, שהם מתחילים לחגוג רק אחרי שההורים שלהם השאירו להם את הכסף. זה מזכיר לי סיפור שאיזה 3 אחים, אבא שלהם אמר להם, רבותיי, אני רוצה לחלק לכם את המיליון דולר שלי שחסכתי כל החיים בחיי. לא רוצה לתת לכם את זה אחרי שאני אמות, שאני לא אראה שאתם נהנים מהכסף. לכן, אני רוצה שנלך כולנו לעורך דין, ונחלק את כל הכסף, כל אחד מכם יקבל מה שיש לו. היו לו, אמרו לו הבנים, אבא כל הכבוד, סוף סוף אתה באמת אבא חכם, למה שנחכה עד שתיפטר? להפך, רוצים שתחיה הרבה.
טוב, אז הלך לעורך דין, אמר לו כך וכך יש לי, חילקו, כל אחד קיבל שליש, שלושה אחים, טוב. שבת ראשונה, עוד רב הוא מי יזמין את אבא. שבת שנייה, שבת שלישית, אחרי שלושה חודשים, כבר אף אחד לא רוצה להזמין אותו. לאט לאט הוא נשכח. כבר הוא נשאר לבד בשבתות. אדם זקן בן 70, אין לו איפה להיות בשבת. יושב לבד מסכן ככה בבית, עושה קידוש על כוס מיץ ענבים, אוכל שני לחמניות קרות, מדוכא, הילדים שלא שכחו ממנו. הוא בא אל הרב, אומר לו, כבוד הרב, תראה, עשיתי את טעות חיי. חילקתי את כל ממוני לבניי, כבר לא מכירים ביותר. לא שבתות, לא שלום, לא מה שלומך, אף אחד לא בא לבקר, כלום. כל הזמן עסוקים, תירוצים. הרב אומר לו, לא ידעת שכתוב בתורה שאסור לאדם לחלק את נכסיו בחייו? וואו. אז אמר לו, לא ידעתי, כבוד הרב, אני לא תלמיד חכם, מה אני יודע? הרב אמר לו, אל תדאג, אני אוציא אותך מהצרה. תלפן מחר לבן הבכור, תגיד לו שאתה צריך שיבוא עם איזה טנדר עם עגלה, ואתם רוצים ללכת לחנות של המנעולים, כי אתה רוצה לקנות כספת. יגיד לך הבן, אבא, מה אתה צריך לקנות כספת? תגיד לו, יש לי אבנים טובות, כל מיני יעלומים ורובי וכאלו, פנינים וזה, ששמרתי כל החיים, וזה עוד לא חילקתי לכם, ואני מרגיש שזה בסכנה שעומדים לשדוד את זה, אני רוצה לשים את זה בכספת, שיהיה מוכן עד היום שאני אפטר מן העולם. ככה תגיד לו. והכל יסתדר, אל תדאג. הוא בעצת הרב, מתלפן לבן שלו, יש לי כל מיני יעלומים, אבנים, אני צריך שתעזור לי ללכת להביא כספת, ותבוא תתקין לי את זה בבית. אין שום בעיה, אבא, מחר ב9 אני אצלך, אני סוחר טנדר ואני בא. הוא בא למחרת, וזה ככה, וזה רץ, הרים את הכספת, הרק את עצמו על השלוש קומו, התקין את זה, קדח בקיר, כל היום עבד, שם לאבא שלו את הכספת, אומר לו, הנה אבא לשירותך. הוא אומר לו, בסדר בני, תודה רבה. מאותו רגע, השתנו חייו, עוד פעם חזרו לריב, לאן הוא יבוא לשבת? כל אחד חושב, מי יודע כמה אבנים טובות הוא ישאיר, כן? ועוד בטח הוא נתן לנו רק פירורים. בקיצור, עוד 7 שנים הוא חי, עד גיל 77, אז מעשה שהיה זה? זה לא בדיחה, סיפור אמיתי. בארץ זה היה. 7 שנים הוא חי, ונפטר. ביום שהוא נפטר, כולם רצו לעורך דין של המשפחה. העורך דין אמר, כן, הנה המפתחות של הכספת. הוא אמר שתיקחו את כל מה שבכספת, ותמכרו את הכל, ותחלקו את זה שליש ושליש ושליש. אלה רצים, איך אומרים, נסעו 200 קמ"ש לשעה. הגיעו בפנים, פתחו את הכספת, רואים ערימת חול. ובערימת חול תקוע איזה חתיכת נייר ככה. הוציאו מהר את הנייר, ככה עשו ככה בחול. אין שום דבר, רק חולות. פתחו את המכתב, מה כתוב? ככה יעשה לבנים, שומעים? שרצו את ממון אביהם בחייו. זה מה שמגיע לכם, תהנו. 7 שנים שירתו אותו, רצו, החליפו לו חיתולים. מה? בשביל לקבל ערימה של חול. הרב היה לו שכל, הביא לו את מה שהם מחויבים לעשות עבורו, איך אומרים? בתחבולו תעשה לך מלחמה. אם נבל תתנבל. החוכמה היא שזה הגיע לו גם בלי כל הטריקים האלה, כן? טוב, רק עוד לפני שנסיים, אז באמת, משה רבנו ישב לבד בגלל שהוא לא נגע בממון. מה ההבדל בין שני הגרים הכי מפורסמים בהיסטוריה? מי יודע מי הם שני הגיורים שהתגיירו והם הכי מפורסמים בהיסטוריה? מי הם? אחד מהם זה יתרו, זה פרשת יתרו. יתרו, אבא של ציפורה. והשני, השנייה זה רות, רות המואביה. מרות יצא דוד המלך, מרות יצא המשיח, יתרו זה חמיב של משה רבנו, כן, אשתו, בת שלו התחתנה עם האיש הכי חשוב בהיסטוריה. זאת אומרת, שני גרים שהגיור שלהם העלה אותם לגדולה. מי יכול להגיד לי מה ההבדל בין יתרו לבין רות? אני אגיד לכם מה ההבדל. יתרו התגייר, אך חזר לארצו ולמולדתו. משה התחנן אליו להישאר, והוא בכל זאת חזר לארצו. שנאמר, אחזור לארצי ולמולדתי, למקום שנולדתי ולארץ שלי. אף על פי שהוא התגייר, הוא עכשיו יהודי, הוא רוצה לחזור לערב הסעודית, למדיין. הוא רוצה לבוא לשם, כן?
כאילו שיש לו שם משהו. מה יש לך שם? אתה כבר שייך לעם ישראל, אבל רצה לחזור לשם. אבל רות, מה כתוב ברות? רות בא, בועז, כל הסיפור. מה כתוב רות? כתוב, אשר באת לחסות בצל כנפה, כנפיו של הקדוש ברוך הוא, כלומר, לגור בקרב עם ישראל, מה ההמשך של הפסוק? ישלם השם פעולך, ותהי משכורתך שלמה מעם השם אלוקי ישראל. מה זאת אומרת? בגלל שבאת לחסות תחת כנפי השכינה, ונשארת ונדבקת בעם ישראל, הרי אמרה לנעמי, אלוקייך אלוקיי, ועמך עמי, באשר תלכי אלך, הייתה שם גם עורפה, היא חזרה לפלישתים, וממנה נולד גוליית באותו לילה. זאת אומרת, היו שניים, אחת חזרה לפלישתים, ואחת נשארה עם עם ישראל, ונולד מנה המשיח. אחד הולידה את הכלב התמה גוליית, ואחת הולידה את המשיח. למה? בחירה של רגע, תראו כמה בחירה של רגע משפיעה על כל ההיסטוריה. זה נוגע לכולנו, אם לא הבנתם. בחירה אחת לא נכונה, דפקת לעצמך את החיים ולילדים ולנינים שלך. בחירה אחת נכונה, כבר החיים שלכם לעולם לא יהיו אותו דבר. יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, יש אדם מאבד עולמו ברגע אחד. אדם יכול לבנות, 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 להכין לעצמו מיליארדים של מצוות, בסוף ברגע של היסח הדעת, בועט בדלי, מידות רעות, מפסיד את הכל ברגע אחד. בסוף אין לו לא עולם הזה ולא עולם הבא. הוא נהיה משוקץ, מחרימים אותו, אף אחד לא רוצה להתקרב אליו. אתמול היה בראש ההר, איך אומרים? מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. מיער גבוה לבור עמוק. או הפוך, משפיל גאים עדי ארץ, מגביה שפלים עד מרום. בכל מקרה, ממש לסיום, שמעו טוב, לא הספקנו להגיע לפרשת משפטים, לא נורא. נסכם את פרשת יתרו. מה זאת אומרת תהיה משכורתך שלמה? יש שכר שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם וזה לא שכר שלם ומושלם? מה זאת אומרת תהיה משכורתך שלמה על זה שנדבקת בעם ישראל ולא חזרת לעמך? זה מה שאומרים לה. מסבירים חז"ל, שלמה זה שלמה, שיצא ממנה שלמה המלך. הרי יצא דוד ושלמה שנולד מבת שבע, שלמה זה נכד שלה. זה השכר שלך, שיצא ממך האדם הכי חכם בהיסטוריה, שבגיל 12 מלך על ישראל, בגיל 12 הוא נהיה מלך. האביב בגיל 70 נפטר דוד, זאת אומרת דוד הוליד את שלמה בגיל 58. זה מירות? מבת שבע. זה מירות, דוד הוא צאצא. כן, דוד, ישי, עובד, כל הזה הולך עד בועז, כן? מה אנחנו רואים פה? תהיה משכורתך שלמה, הכוונה שלמה, ששלמה המלך יצא ממך. כיוון שלא רק התגיירת, אלא דבקת ממש בהשם ועמו. מה זה רות? כמה זה רות בגימטריה? רש זה 200, וו זה 6, תף זה 400. סך הכל 606. כמה מצוות היא הייתה צריכה לשמור לפני שהתגיירה? כמה מצוות גוי חייב בהם? 7 מצוות בני נוח. 606 ועוד 7? 613. זה הסוד של השם הזה רות. מה היה השם האמיתי שלה לפני שהתגיירה? מה אתם אומרים? תמיד קראו לה רות או שרות זה נהיה השם שלה אחרי שהתגיירה? קריסטינה. לא. השם שלה... פטימה. מה זה כאן? שילית? גילית, שילית? זה גם שם יהודי. זה גם יהודי. לא. לא גלית. אני שיילה. זאת אומרת, היה לה שם אחר. יעילית. שם אחר היה לה. שילת? לא, שילית, משהו עם יו תף, למד יו תף, יו למד יו תף, את האות הראשונה אני לא מצליח לקרוא. גילית, שילית, לא משנה, הבנתם את העיקרון, היה לה שם אחר. אחרי שהתגיירה, התורה הדביקה לה שם, רות, על הסוד הזה של תרי"ג מצוות, 606 וזה, כן. בכל מקרה רבותיי, זה מופיע בזוהר חדש על ספר רות, על מגילת רות. דבר אחד כולם צריכים לדעת. כולם צריכים לדעת דבר אחד,
בעל תשובה, רות לא חזרה יותר לעמה ולמולדתה. יתרו חזר לעמו ולמולדתו. שאחד רוצה לחזור בתשובה, ויש לו חבר'ה, איך אומרים? אינשי דלא מעליה. אתם יודעים מה זה אינשי דלא מעליה? אנשים לא בדיוק מעולים. לא כל כך הגונים. מעשנים סמים, חללים שבת, גונבים, מרמים, מנבלים את פיהם, נוגעים בבחורות, לא מכבדים את ההורים, מתלבשים כמו גויים, הולכים בלי ציצית וכיפה, מדברים לשון הרע, לא מניחים תפילין, משחקים סנוקר. מה הרב יש רק סנוקר? זה הוא אמר. חיכיתי לך, ג'ינג'י. לא ראית שעצרתי? אמרתי לו, כמה זמן לוקח עד שג'ינג'י יגיד משהו? שום דבר לא רע. בוא נגיד שהסנוקר לא יכניס אותך לגיהנום. יש בעיות יותר דחופות מזה. חוץ מזה שזה טמטום וביטול זמן. בכל יום התורה אתה הולך לשבת לשחק סנוקר? אמרתי. חוץ מזה שזה ביטול זמן וטמטום וכל מיני ביטול תורה. כל דבר שאתה עושה זה ביטול. אני יכול להגיד משהו קטן? כן, בבקשה, גם משהו גדול. מרן עובדיה יוסף, אם הוא לא טועה, של מילים שלו שהוא אמר. הוא יש לו נעליים בלי שרוכים. הוא אומר כל בוקר, לקום בבוקר, לשרוך שרוכים 12 שניות. הוא אומר 12 שניות כל יום, בשבוע זה יוצא 2 דקות נגיד, בחודש זה יוצא 5 דקות, בשנה זה יוצא 20 דקות. בסוף זה סיום השס. כל החיים שלי זה יוצא... במשך, לא יודע, 5 ימים. ב5 ימים האלה, סתם לדוגמה, כן, אני יכול ללמוד כל כך הרבה דברי תורה, שעדיף שאני אקנה עליהם בלי שרוכים, עם סקובץ' טיק ולרוץ. מה זה ביטול תורה בשביל הזכות של הארץ? יפה אמרת, ואני מכיר מישהו שלא יודע לשים עניבה. שאלתי, למה אתה לא יודע לשים עניבה? אומר, ייקח לי 5 דקות ללמוד, לא חבל, ב5 דקות אני גומר עוד 4 משניות. בשביל לא ללמוד את זה? הרב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, יום אחד כינס את כל תלמידי הישיבה ועשה סעודה. אמרו לו, מה המקרה, מה האירוע? אמר להם, גמרתי 6 משניות, 6 סדרי משנה. לנו זה דבר גדול. 6 סדרי משנה, גמרנו, דבר יפה. הרב משה פיינשטיין גומר את זה כל כמה חודשים, כבר מאות פעמים. מה עכשיו פתאום החליט לעשות מסיבה? הוא גמר את זה 300 פעמים, יודע את המשניות בעל פה. מה עכשיו עושה מסיבה? אמרו לו, מה שנה היום מיומיים? מה השתנה היום מימים הקודמים? אמר להם, השס משניות הזה הוא מיוחד בשבילי. גמרתי אותו בזמן שאני מקפל את התפילין אחרי תפילת שחרית כל יום. כל יום שאני מוציא את התפילין ומקפל, כל יום עשיתי משנה שניים. ועכשיו את כל השס משניות האלה אני מרגיש כאילו, איך אומרים, קיבלתי בונוס, מצאתי את זה ברחוב. כי זה בזמן שכולם לא עושים כלום. מסתכלים על הקיר, מסתכלים על התפילין. בזמן הזה למדתי עוד משנה כל יום. ככה זה אנשים גדולים, שיודעים מה הערך של זמן. מה, באמצע שירה הוא קורא? רק הערך של זמן. רק נאמר דבר אחרון על הפרשה. יתרו אמר למשה, תמנה שופטים, והשופטים האלה, את הדבר הגדול, את הדבר הקטן ישפוטו הם, והדבר הגדול תשפוט אתה. משה עשה, כתוב, ויעשה, ויעש משה כאשר אמר לו יתרו, אבל מה כתוב שם? דבר אחד משה שינה, הוא מינה שופטים, מינה מערכת משפט, הכל. אבל את הדבר הקשה הוא לקח לעצמו, ואת הדבר הקל הוא נתן להם לשפוט. מה הפירוש? אצל הגויים הם ממנים שופטים לפי גודל התביעה. אם תובעים על $1,000 שמים שופט מתחיל. אם זה קייס של מיליונים מביאים שופט ותיק, שועל ותיק. למה? זה יפרוש לעיתונות, כולם ישמעו, צריכים שופט שלא יבושות. זה מקרה של מיליונים. משה לא עשה ככה, לא עניין אותו אם זה $1,000 או מיליונים, אפילו $100 תביעה. הוא הסתכל על קושי התביעה. תביעות קשות, מסובכות, בלי עדים, חוזה מצ'וקמק, לא ברורים התנאים, יש כאן כל מיני ספקות. אפילו $100 הוא לקח לעצמו. למה זה? קייס קשה לשיפוט. מקרים אפילו גדולים, אבל קשים לשיפוט. לפעמים ראובן לבא משימון $1,000,000. משכנתה.
ולא שילם. ובחוזה כתוב שאם אתה לא משלם שישה חודשים אחרי התאריך כך וכך, ראובן, שמעון יעקל לך את הבית. זה כבר כתוב שהבית מעוקל מראש. בא עכשיו שמעון, לא, הוא נתן לך הלוואה בלי ריבית אפילו. לא תשלם, כל חודש אתה צריך לשלם אחוז מהלוואה נגיד. לא שילמת, אני מעקל את הבית, הבית שלך זה ביטחון. לא שילמת, הוא בא לבית משפט, מראה את החוזה, הנה באים העדים לעמת את החוזה, עומדים פה, כן, אנחנו חתמנו, זה ההסכם. זה שופט מתחיל, יום ראשון בחיים שלו, בקריירת שיפוט, אין פה מה להסתפק. רק הוא צריך להוציא את העת ולחתום. שהבית נכנס לעיכול והבית של שמעון. זהו, לא צריך, אפילו 100 מיליון. זה שיפור, זה קייס קל מאוד. לא צריך להיות שופט. לפעמים זה עניין של 100 דולר. 100 דולר. איך עכשיו תדע על מה הוא נתן? הוא טוען לו, הוא נתן לי את 100 דולר כמתנה, בגלל שעשיתי ככה, אני נתתי לו דולר מתוך זה, חלק החזרתי, עד אחד אומר כן, עד אחד אומר לא. העניין מסובך מאוד. צאו, עכשיו כמה חקירות צריך עד שיגיעו לאמת. אפילו שזה 100 דולר. דין פרוטה כדין 100. פה אתה הולך לבית משפט לתביעות קטנות, עד 5,000 דולר, שמים לך איזה שופט בדימוס, אחד שכבר פרש לפני 10 שנים, הוא שכח מה זה להיות שופט, מביאים אותו בגיל 70, בקושי שומע, מה? 3 דקות, נגמר התביעה. נקס, עומדים בתור, כמו בתור לאוטובוס. כמו בפיצה. נו, מי הבא בתור? ככה גומרים, למה? זה קביעות קטנות. 3 דקות, נגמר. לפעמים זה קייס מסובך, צריך 30 יום כדי להגיע לאמת. לא אכפת להם. ש3-4 אלף דולר נתרח, יאללה, נבחר צד אחד, יהיה מה שיהיה. התורה לא מסכימה כזה דבר. אם אתה מעוות את הדין אפילו על פרוטה קטנה, אתה נוטל את נפשו של האדם, ככה כתוב. לכן צריך להיות זהיר מאוד בדברים האלה. זה ההבדל בין מערכת המשפט של התורה לבין כל הבתי משפט בעולם. שם זה הולך לפי גודל הקייס, התביעה, המקרה. אצלנו זה לא הולך לפי הגודל, זה הולך לפי הקושי. הדיינים זה לפי הקושי. גם היום בבית דין רבני, תביעה פשוטה, ישר נותנים לאיזה דיין מתחיל, טפל בזה. תביעה מסובכת, הדיין המתחיל מעביר את זה לממונים עליו, לרב שלו. ואם הרב הזה לא מסתדר, עד שזה מגיע לגדול הדור. הנה עובדה, עד היום יש ככה. יש היום בתי דין בארץ, מסתפקים בסוגיות קשות, הולכים לרב הראשי. הרב הראשי מסתפק עד שמגיעים לרב עובדיה. לסמכות התורנית העליונה. ככה היה בזמן משה רבנו. מה שהיה שופטים, שופטים. מה שלא ידעו, באו למשה. הנה, למשל, משה לא ידע מה לעשות בצלופחד. חילל שבת. היה לו הסתפקויות למשה. למה? כי צלופחד חילל שבת בכוונה, כי הוא רצה למות. הוא רצה שכולם יראו מה עונשו של מחלל שבת, כדי שאף אחד לא יעיס לחלל שבת. לשם שמיים הוא חילל שבת. משה הסתפק אם להוציא אותו להורג או לא. היה לו ספק, אז הוא שם אותו במאסר, הוא לא ידע מה לעשות איתו. אז השם אמר לו, שיוציא אותו להורג למען יראו ויראו. אפילו שהוא התכוון לשם שמיים לחלל שבת, השם אמר צריך להרוג אותו בלי רחמים. תארו לכם אלה שמחללים שבת היום, לא לשם שמיים, לקרס שלהם, לתאוות שלהם, מה יעלה בגורלם של המסכנים האלה, שהם לא יודעים מה מחכה להם. אם הם היו קוראים שעה אחת מה הולך בגיהנום, במדור השביעי, בשביל מיליארד דולר מזומן, הם לא היו מעיזים דקה לחלל שבת, מיליארד דולר מזומן. ונסיים בסיפור שהיה בשואה, נשלח אתכם עם חומר למחשבה הביתה. בזמן השואה, הנאצים אהבו לעשות משפטים ליהודים בשבת בכוונה. ידעו שיש מתוכם הרבה דתיים, אז רצו, איך אומרים, לרמוס את כבודם עד הסוף. שמו שופט יהודי. זה שכותב את הפרוטוקול יהודי. הנאשמים כמובן כולם יהודים. והקהל גרמני. הם יושבים החיילים ונהנים מההצגה. והשוטרים גם יהודים, קאפו קראו להם. הגרמנים מינו שוטרים שיעשו בשבילם את העבודה השחורה. תפסו איזו אישה אחת, מאשימים אותה שהיא זרקה לחם לאיזה יהודי בתוך המחנה. אם ימצאו אותה אשמה, זה גזר דין מוות כמובן, מיידי. הביאו אותה לבית דין, שואל אותה השופט היהודי, גברת, זה עד שזרקת את הלחם? היא לא עונה. 3-4 פעמים השופט חוזר על השאלה, היא לא עונה. אז הגרמני אומר לו לשופט, שמע, אין לנו זמן, פעם אחרונה.
אם היא תענה, נשמע. אם לא, זר דין מוות, תוציא אותה. אז היהודי מתחנן אליה ככה בעיניים, אומר לה, גברת, את יודעת, את חייבת לענות לי תשובה. וזה. והבנים שלה צועקים בקהל, אמא תעני, זה לא היית את. היא לא עונה. השופט ככה גזר דין מוות, שמוציאים אותה לגרדום, אז הבן שלה בא, אמר לה, אמא, מה כתוב בתורה, אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אסור להתאבד. אפילו אדם סובל וזה, הפסיד כסף, חולה, אסור להתאבד. מי שמתאבד, דנים אותו על רצח שרצח את עצמו. כאילו שרצח אדם זר, זה רצח לכל דבר. קוברים אותו מחוץ לגדר, אין לו חלק לעולם הבא, אפילו קדיש לא עוזר לו. זה הכי מסכן אחד שמתאבד. אז הבן שלה אומר לה, אמא, אסור להתאבד. היית צריכה לענות, כי את היית איתנו, זה לא את זרקת את הלחם. אז היא אמרה לו, טיפש! אם הייתי עונה, היהודי היה כותב בשבת. אתה לא מבין מה זה מחלל שבת מות יומת? אני אתן ליהודי שיאבד את העולם הבא שלו בגללי, עדיף לי אני למות שהוא יהודי לא יחלל שבת. היא אמנם טעתה בדין, כי התורה אומרת, פיקוח נפש דוחה שבת. היא הייתה צריכה לדבר, והיהודי היה מותר לו לכתוב, והכל היה קשר למאדרים. אבל היא לא ידעה תורה. אבל תראו איזה נשמה היה לסבות שלנו. זה כמו הסיפור של סוליקה. גם סוליקה. הבנתם מה אני אומר פה או לא? זה היה הסבתא שלנו. סך הכל שני דורות אחורה. היא לא רצתה לדבר כיוון שהיא ידעה יהודי יכתוב בשבת, והיום יושבים מיליונים בשבת, כותבים, מתקתקים, מדליקים, מדברים, אף אחד לא מזיז לו. הבנתם למה התורה ניתנה ביום שבת? כדי שהקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו, אם לא תשמרו שבת, ההסכם בינינו בטל, אתה גוי. אתה רוצה עולם הבא? קודם כל שמירת שבת. אחרי זה נדון בכל השאר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.